אם אני בשלב התחלתי של הכתיבה, אני כותבת פחות שעות. כי קשה לי מאוד להתחיל משהו. תמיד העמידה בפני הדף הריק היא מאוד מביכה, מאוד קשה, אפילו אם הוצאת כבר 10 ספרים. כן? ותמיד עומדים בפני הדף הריק. כשאני כבר לא עומדת בפני הדף הריק, זאת אומרת, כשיש לי כבר הצטבר חומר והדמויות כבר מגובשות, כן? וכבר שומעים הרבה קולות והדמויות כבר חיות, אז כשאני מגיעה לשלב עמוק של הכתיבה, הדמויות חיות בבית, יותר מה שאנשים החיים. כן, אני שומעת אותם מדברים, אני יודעת מה קורה להם, מה הם אומרים לי. הם ממש דמויות חיות פה, כן? יותר יותר מהבן שלי, שהוא מסתובב בבית. ואז הם במידה מסוימת גם מכתיבות את הגורל שלהם. במקרים רבים הם כמעט משתלטות על הסופר ומכתיבות לסופר את הגורל שלהם. והן שקובעות בעצם אז את הגורל שלהם. וזה קרה להרבה סופרים. כתיבה בכלל, אם רוצים לעשות עבודה רצינית, זו עבודת פרח. כל סופר, לא רק אני, כל סופר ש... אם הוא רוצה להוציא דבר בעל ערך, כן, שיחזיק מעמד, הוא משקיע הרבה מאוד עבודה, הרבה שעות ביום. אתה מתחיל בבוקר, כן, וזו הלו עבודה לא חומרית. אצל צייר יש מכחולים, יש צבעים, יש בדים, יש הרבה חומר. זה חומרי מאוד. סופר יש לו דף ריק, מה יש לי? יש לי דף ריק ועט, וזהו. אז מה יש לי ברירה כשאני מגיעה לאיזה מבוי סתום, ואני כל יום מגיעה למבוי סתום? לעשות לי קפה וסיגריות, ועוד פעם קפה וסיגריות, ועוד פעם קפה וסיגריות. דבר אחר סופר אין לו מה לעשות, כן? עד שמגיע בכל זאת שעה שאתה מרגיש שפתאום אתה לא יודע, תמיד אתה לא יודע למה זה בא. פתאום באה השעה הזאת שקוראים לה השראה. אתה לא יודע מאיפה, אתה לא יודע למה, וזה בא בהפתעה. אבל פתאום זה בא ופתאום יוצא הקטע שעליו חלמת. כן? והסופר בעצמו תמיד מופתע מזה. מה, זה אני כתבתי? הסופר בעצמו תמיד מופתע מזה. למען האמת, אני התחלתי לכתוב כשעוד הייתי ילדה בנשר, בבית ספר עממי. כבר אז, במקום חיבורים, כתבתי סיפורים. והמורה הייתה מקריאה את זה בכיתה, והילדים היו צוחקים. והיו צוחקים ממני פשוט, היה נראה בעיניהם מאוד מוזר. למשל, אני זוכרת שכתבתי הסיפור, והייתי ילדה בבית ספר עממי, על איש זקן שמחפש את נעלי הבית שלו ופוחד למות בלי נעלי הבית שלו. ואת הילדים זה מאוד הצחיק, כן? איך הגעתי לדבר כזה? אחר כך איבדתי את הסיפור הזה אחרי שנים רבות והכנסתי אותו לקובץ אנשים אחרים הם. אבל המקור בא באמת מהילדות, כשעוד הייתי ילדה בבית ספר עממי. ועד היום יש לי כל מיני סיפורים בראש שכתבתי אז ולא פיתחתי אותם. אבל בשנת 1947-48 כבר התחלתי לפרסם באופן קבוע. ופרסמתי בדבר במוסף הספרותי. אז כצנלסון היה עורך המוסף הספרותי. והוא מאוד קירב את הסופרים, הוא מאוד רצה להעלות את הסופרים הצעירים, ופרסמתי גם במה שקראו המרתף של הארץ. אחר כך החלטתי שחלק מהסיפורים האלה, כיוון שפנו אליי מספריית פועלים, ספריית פועלים הייתה לה אז הוצאה שנקראה משלט, כן? שהוציאה רק סופרים צעירים, ופנו אליי להוציא ספר, אז אני נעניתי להצעה,
ובחרתי כמה סיפורים שהתפרסמו בדבר, לא כולם, וכמה סיפורים שנתפרסמו בארץ, והסיפור הראשי שעל שמו נקרא הספר, דווקא פורסם במולד. היה אז, אני לא זוכרת אם זה היה ירחון או רבעון, אני לא זוכרת. אבל היה ז'ורנל כזה שנקרא מולד, ושם פרסמתי את הסיפור הזה. אז אני עבדתי בכנסת. הכנסת עוד הייתה בתל אביב, בבית האופרה הישן, כן? על חוף הים. ופעם שעברתי ככה במעבר בכנסת, בן גוריון עם הלהקה שלו עבר מולי, והוא התעכב רגע וחייך ככה בחיבה רבה, ואמר, סיפור יפה מאוד, אבל אין לך כבר על מה לכתוב. זאת אומרת, הוא גם נתן לי קומפלימנט וגם נזף בי, כן? וחייך והמשיך ללכת הלאה. וזה היה מאוד אופייני למה שהתרחש אז בדור ההוא, הפגישה הקצרה הזאת. גם הסימפתיה שהיה לו לזה, וגם ההסתייגות הגדולה מזה. אין לך כבר על מה לכתוב, כי הנושא, אנשים אחרים הם, זה על עולים חדשים, כן? על אנשי גחל. ובן גוריון לא היה כל כך מרוצה שפתאום מעלים את גורל עולם של אנשי גחל. כי אנשי גחל הלא באו אנשים עררים, בלי משפחות, לא ידעו להחזיק רובה, וישר מהאונייה שלחו אותם לערי ירושלים. והם הלכו לאיבוד שם. ועד היום יש הרבה קברים אלמונים של אנשים שנהרגו ולא יודעים מי הם. כל הסופרים הצעירים היו אז גברים, כן? אני הייתי האישה היחידה במשך 15 שנים, אני אז, זה אז לא העסיק אותי, אפילו לא חשבתי על זה. רק במבט לאחור אני יודעת את זה. והנושאים שהטרידו אותי כנראה היו נושאים אחרים שהטרידו אותם. כי כל הסופרים כתבו על גיבורי המלחמה. ולמען האמת זאת הייתה באמת מלחמה הירואית. ואנשים שנלחמו היו באמת גיבורים. כן? אבל אותי זה לא הטריד. אותי הטריד דווקא האבא שנשאר בבית והבן שלו נהרג. כן? אותי הטריד העולה החדש שלא מוצא את מקומו. ולכן זה היה בניגוד לרוח של הספרות. הספרות כאילו לא יכלה לקבל את זה. כן? והיא באמת לא קיבלה את זה. היא דחתה את זה פשוט. ועד היום הרבה מאוד אנשים חושבים שרחוב המדרגות, שהיה ספר בסלר חזק מאוד, שרחוב המדרגות זה הספר הראשון שלי. וזה לא נכון, עובדתית. אני את הסיפור הזה כתבתי אחרי השיירה ליחיעם. יחיעם היה אז יישוב מבודד בגליל, היישוב הכי קיצוני, וכמו גוש עציון, החלום היה להגיע להגן עליו. ובן של אחות של אבי, זאת אומרת, בן דוד שלי, נסע בקומנדקר שנסע ליחיעם, להגן על יחיעם, והם היו 42 בחורים, וכל ה-42 בחורים נשרפו בקומנדקר. וזה היה בדרך לאקו, ועוד אי אפשר היה להגיע לאקו. זאת אומרת, אי אפשר היה לנסוע לזהות את הגופות, המשפחה לא יכלה לנסוע לזהות את הגופות, ואי אפשר היה לנסוע ללוויה, המשפחה לא יכלה לנסוע ללוויה. והיא לא האמינה שהוא נהרג, כן? והיא חיכתה לו יום אחרי יום עד יום מותה. לאט לאט חיסלו את המשק, כי היא כבר לא הייתה מסוגלת לקום בשלוש בבוקר לחלוב את הפרות. אחר כך חיסלו את הלול, אחר כך חיסלו את גן הירק, אחר כך חיסלו את התירס, כן? והם גרו במרכז המושב.
אז זה הגיע למדרגה כזאת שהיא רצתה לעבור לבית הכי קיצוני במושב כדי לראות אם הוא בא מהדרך. ואני חושבת שהגורל שלה עורר אותי לכתוב את זה. כי בספר, בסיפור, קבר בנים, הלוא זה סיפור על בעל מושב ותיק, על ותיק בארץ, על אדם שמניח צינורות מים. מה היה יכול להיות יותר החלום של בן גוריון, מה שלהכניח צינורות מים לנגב. זה היה החלום הכי גדול שלו, כן? והאיש הזה מניח צינורות מים לנגב. ואחרי שנהרג לו בן, הוא חוזר לעבודה. זאת אומרת, כאילו כמו כולם, הוא מנסה להמשיך את החיים. אבל הוא לא מסוגל להמשיך את החיים, כן? ובאמצע העבודה הוא עוזב את העבודה, ומתענן, ומתחיל גשם, והוא נזכר שפתחו את הדרך כבר לבית הקברות, כי קודם הדרך הייתה סגורה, והוא לוקח טרמפ לשם, ודרך קצרה הוא עוד הולך רגלי עד בית הקברות, וזה יום מעונן וגשם חזק ורוחות חזקות, והוא מגיע לבית הקברות, והוא הולך לחפש את הקבר, כן? ורגע השיא שהוא מוצא את הקבר, והוא מצמיד את ידיו לאדמה, והאדמה לחה, והוא מרגיש פתאום שהמים שקודם היה נדמה לו שמים טובים, המים שולחים לנגב, פתאום הם מים רעים, כי הם מרטיבים את הקבר, הם מרטיבים את הקבר איפה שמונח הבן שלו, כן? אולי אני אקרא את הכמה שורות האלה. הוא שם את ידיו שמכחילות על הקבר, והוא עושה את הג'סטה הזאת, הוא מוריד מעצמו את המעיל, והוא מכסה במעיל את הקבר, והגשם יורד. וככה אני סיימתי את הסיפור. הרוח התיחה במצבות האפורות. הוא לא ניגש לקבר ושוטט הלוך ושוב, הלוך ושוב בבית הקברות. הרוח השתוללה על פני כל המישור. הוא הלך הלוך ושוב, הלוך ושוב, וטלטל את עצמו עם הרוח. גשם התחיל יורד. אז ניגש אל קבר האחים הגדול, הלא היו שם 42 בחורים שקברו אותם ביחד, וזה היה קבר אחים גדול, כן? אז ניגש אל קבר האחים הגדול, והתבונן שהגשם יורד עליו. עשב כבר התחיל צומח על פני הקבר. הוא התנשם וקרע על האדמה. הניח את ידו עליה, והיא רעדה כמו עלה. גשם דק היכה בעורפו, והוא נצמד לתלולית שהכחילה בקור כגוף חי. היא נראית לו פתאום, התלולית נראית לו כגוף חי. ולחץ אליה את כפות ידיו כמו הייתה גוף חי. כן. פתאום, בתנועה חטופה, הסיר את מעילו ושיטח אותו על הקבר. אחר כך עמד, מביט בקבר האחים העזוב, המחוסה במעיל. כל הלילה יהיה הסגריר מעל לקבר. הוא לקח אבן והניח על המעיל, עכשיו לא תעיף אותו הרוח. קור אז עבר בגופו, והוא התכופף על המעיל והחזיק רגע באבן. והגשם ירד. יש לזה גורל מאוד מוזר. כשספר יוצא לדרכו, אני מאמינה שספר יש לו גורל כמו לבן אדם. כן? והגורל מכתיב לו מה יקרה איתו. ויכול להיות ספר טוב מאוד שיש לו גורל לא טוב. ולפעמים להפך. כן? והספר יוצא לגורלו. כשהוא יוצא לגורלו, הוא כבר לא שלי. הוא כבר של הקוראים. ואני כבר לא, אני יודעת שהוא קיים,
אבל אני כבר לא קוראת אותו. אני לא חוזרת לקרוא ספר. את זה לא קראתי 50 שנה, למשל. אני לא חוזרת לקרוא ספרים שכתבתי. ואני יודעת באיזשהו מקום שהוצאתי דבר כזה, שכתבתי פעם על דבר כזה. אבל זה כבר לא חי בבית. אני כבר חיה את הטקסט שאני כותבת עליו עכשיו. אחרי מר ספר, יש תמיד איזה חלל ריק מאוד מאוד קשה. כי קשה מאוד להתחיל פתאום מסכת חדשה, כן? אז יש סופרים שיש להם את הכוח ואת הטריק להתחיל את זה לפני שהם מוסרים את כתב היד הקודם. וזה עושה את זה הרבה יותר קל, כי הם כבר בתוך העניין, כן? מי שאין לו את הכוח לעשות את זה, באמת זה הפסד של זמן ושל כוח.